פרק י"ג. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בן אדם, הנבא אל נביאי ישראל הנבאים, ואמרת לנביאי מלבם, שמעו דבר אדוני, כה אמר אדוני אלוהים, הוי על הנביאים הנבלים, אשר הולכים אחר רוחם, ולבלתי ראו. כשועלים בחורבות נביאיך ישראל היו. לא עליתם בפרצות ותגדרו גדר על בית ישראל לעמוד במלחמה ביום אדוני. חזו שב וקסם כזב האומרים נאום אדוני, ואדוני לא שלחם, ויחלו לקיים דבר. הלא מחזה שב חזיתם. ומקסם כזב אמרתם, ואומרים נאום אדוני, ואני לא דיברתי. לכן כה אמר אדוני אלוהים, יעם דברכם שב וחזיתם כזב, לכן הנני עליכם נאום אדוני אלוהים. והייתה ידי אל הנביאים, החוזים שב והקוסמים כזב, בסוד עמי לא יהיו, ובכתב בית ישראל לא ייכתבו, ואל אדמת ישראל לא יבואו, וידעתם כי אני אדוני אלוהים. יען וביען הטעו את עמי לאמור שלום ואין שלום, והוא בונה חיץ והנם תחים אותו תפל. אמור אל תחי תפל ויפול. היה גשם שוטף ואתן אבנה אל גביש תיפולנה ורוח שערות תבקע. והנה נפל הקיר, הלא יאמר עליכם איה הטיח אשר תחתם. לכן כה אמר אדוני אלוהים, וביקעתי רוח שערות בחמתי וגשם שוטף באפי יהיה, ואבנה אל גביש בחמה לחלה. והרסתי את הקיר אשר תחתם תפל, והגעתיהו אל הארץ, ונגלה יסודו, ונאפלה, וכליתם בתוכה, וידעתם כי אני אדוני. וחילתי את חמתי בקיר, ובתחים אותו תפל, ואומר לכם, אין הקיר ואין התחים אותו. נביאי ישראל הנבאים אל ירושלים, והחוזים לה חזון שלום, ואין שלום נאום אדוני אלוהים. ואתה בן אדם, שים פניך אל בנות עמך, המתנבאות מלבהן, והנבא עליהן. ואמרת, כה אמר אדוני אלוהים, הוי למטפרות כסתות על כל אצילי ידי, ועושות המשפחות על ראש כל קומה לצודד נפשות. הנפשות תצודדנה לעמי, ונפשות לכנה תחיינה. ותחללנה אותי אל עמי בשעלי שעורים ובפתותי לחם, להמית נפשות אשר לא תמותנה, ולחיות נפשות אשר לא תחיינה, בכזבכם לעמי שומעי כזב. לכן, כה אמר אדוני אלוהים, הנני אל כסתותיכנה, אשר אתנה מצודדות שם את הנפשות לפורחות, וקרעתי אותם מעל זרועותיכם, ושילחתי את הנפשות אשר אתם מצודדות את נפשים לפורחות. וקרעתי את מספחותיכם, והצלתי את עמי מידיכן, ולא יהיו עוד בידכן למצודה, וידעתן כי אני אדוני. יען הכאות לב צדיק שקר, ואני לא הכאבתיו, ולחזק ידי רשע לבלתי שוב מדרכו הרע להחיותו. לכן שב לא תחזנה, וקסם לא תקסמנה עוד, והצלתי את עמי מידכן, וידעתן כי אני אדוני.